יניב! הולכים לרדת את זה. גם בלילי. איך שאתה, איך שאתה! עוד! בוא! עוד! לאט! לאט! שלם ברבא! תדבר אותי! איך שאתה, איך שאתה! עוד! בוא! עוד! לאט! לאט! שלם ברבא! תדבר אותי! עוד כמה נתת מהם, לא רוצה, הוא לא יעבור. לאט-לאט. היי חבר'ה, הוא מלקק אותך? איזה חמוד. עמית? חבר'ה, די עם העברים. קודם אנחנו מתאבדים גיא, נראה לי איתי רוצה שתוריד לו את האוטו. איתי נראה לי רוצה שתוריד לו את האוטו. אספי, אתה תוריד, מאמי. איתי, רוצה שתוריד לו את האוטו. אני, הלב שלי בתחתונים מלהסתכל על זה. מה? מי עשה? לאן הוא ממהר? אני רוצה להגיד לכם שמפה זה בדיוק כמו שזה נראה, זה מפחיד. בונים את השטח. גיבור, אבא גיבור.
היי, כל הכבוד. שי, כל הכבוד. מה מיכאל? מה? אני לא יודעת. הסקיני הצבאי הזה. זה איתי השם, מה אתה רוצה, אסף? בהנחיה של ערן, תעשו את החלק הקדמי ואז ערן עמית, עמית, תשב, זה מסוכן, עמית! הפעם הוא ממושמץ, אורי. צורי! מה שבא לך טוב. הוא כבר לא אוהב אותנו. תשתות לפני שבאים הנה. מה? לא תשתות, חצפו. איזה יופי עכשיו, למטה. הנה הערבה. שנות היפות, רגע לפני שהשמש שוקעת. איזה נחל אנחנו גם, מקרות? עכשיו אנחנו בנחל מרזבה שנשפך לכיוון הערבה. איזה כיף, שטוח, סוף סוף נוסעים יותר מ10 קילומטר לשעה, הכל ישר. שטח פתוח. תן הסבר. זה בשבילי. עם שומן של כבש, יאללה, תדליק את האש. וזה מיוחד בשביל יעלי. אוריגינל. אורג'ינל, יאללה. שווארמה אוריגינל, לא שוקולד. ואנחנו נראה לכם חכו לי, איך היא טורפת את זה. כן, בוא אני ויד בשידור חי. רק שתהיה בעניינים, על האש יהיה יותר מהר מאשר זה. יאללה, בבקשה. יאללה. אנחנו סומכים עליך. מיד. את המעורב אפשר לעשות צ'יק צ'אק. אתמול זה היה על 3:30 המקום, בלילה, לא?
לא, זה היה אסדו, ממי. אסדו זה משהו אחר לגמרי. אנחנו ציינים את זה קורה. זה כמו תנור בבית ספר. זה התנור... לקחת מבית ספר? יש לך מגש למטה, משהו שהשומן, משהו ייפול. זה... עמי, זוז, אתה ממש מופרע. עמי! עכשיו אני ציינת לו את... באמת, מה הוא עושה פה, עמי הזה? לא יודע, אני ראיתי שהוא... איפה הממציא והשווארמה? אין על הממציא שלנו. אתם יודעים מי מצלם? אנשי הבשר. מה? לא, אני גם מתלהבת. מה? לא, תן לי. תדליק. תן לי. יופי, מצוין. הנה, והיא בפעולה. עוד מעט גם נטעם אותה. אני אוכל 2 קילו. עשיתי את זה, אני אגיד לך, אני אעשה את זה, אם אתה רוצה מות אחד, זה יותר קצר, כי למה עשיתי את זה? כי הוא לא נכנס לתוך המסים. אני שומע אותו, אני שומע. איזה יופי פה. מה קורה לך, תורד משהו, נמצא לזה פיק מכלל הסורד, מאחורי מזון, קומה שלישית.